טוב, אז בוקר טוב כולם, כאן פסטיבי, ואני עכשיו משתדל לא לצעוק, כי היום, כמו שהבנתם לפי הכותרת של הסרטון, יש לנו ולוג מיוחד. היום אני, במשך כל היום הזה, עומד לעקוב אחרי אח שלי הקטן ולראות מה מסתתר מאחורי החיים המעניינים של אייל דגני. אני עכשיו לא צוחק איתכם, אני קמתי בערך לפני 10 דקות, עכשיו השעה בכלל רק 7:17 דקות, ואני בערך לפני 10 דקות רבע שעה התעוררתי. אח שלי הקטן עדיין ישן והוא בכל רגע אמור להתעורר. עכשיו אני אסביר לכם מה הקאץ' בכל האתגר הזה. אייל לא נמצא הרבה זמן בבית, הוא כל היום מסתובב עם חברים, עם אנשים, ואני רוצה לראות בדיוק מה הוא עושה ביום יום שלו. כל זה בזמן שאסור לי לחשוף את עצמי ואסור לי להתקרב אליו יותר מדי כדי לסכן את עצמי. זה הולך להיות קשה, זה הולך להיות מאתגר. וחבר'ה, אני רציתי להגיד לכם באמת תודה רבה על 200,000 סאבים. אנחנו כבר אשכרה ב-203,000 סאבים, שזה מטורף לגמרי. ביום שהגענו ל-200,000 מסתבר שכבר הגענו ל-202,000. חבר'ה, זה באמת ממש מטורף, אז תודה רבה, זה באמת מרגש אותי. כל מי שלא יודע, אני פתחתי עוד ערוץ ממש בוולוג הקודם, שגם הגענו בו כבר ל-20,000 סאבים. במקום ולוג אחד בשבוע בערוץ הזה הולך להיות 3 סרטונים, הולך להיות ולוג אחד פלוס 2 סרטונים בערוץ החדש. וחבר'ה, כל מי שלא יודע, לכבוד זה שפתחתי ערוץ חדש ולכבוד זה שהגענו ל-200,000 סאבים, יש הגרלה על אייפון 11 פרו ועל כרטיס טיסה זוגי לחול, ואני הולך להגיע עד לבית של הזוכה, שזה מטורף. חבר'ה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה 1, להירשם לערוץ הזה ספציפית, 2, להירשם לערוץ החדש שלי, יש לינק פה למטה בתיאור, ו3, זה לעקוב אחרי האינסטגרם שלי, זה האינסטגרם שלי ממש פה. 3 שלבים ממש פשוטים, פשוט תעשו את זה ואתם אוטומטית בהגרלה. דרך אגב, חבר'ה, אתם מכירים את הסדרה שליחות חשאית? שליחות חשאית הם אלו שהתגרו אותי לעקוב אחרי מישהו שאני מכיר במשך יום שלם. מי שלא מכיר את שליחות חשאית, שליחות חשאית זאת סדרת ספרים שהיום היא באמת כבר מותג והרבה אנשים מכירים אותה. הסדרה הזאת היא סדרת ספרים כמו שאמרתי, ולכל ספר בסדרה יש נושא שונה, עם עלילה שונה ובמקום אחר בעולם. הסדרה הזאת מותחת בטירוף, מהירה ומעניינת, אבל הכי חשוב, גם חשאית, בדיוק כמו שאנחנו צריכים להיות היום. אני יכול להגיד לכם שאני אישית אחד שלא כל כך אוהב לקרוא ספרים, אבל באמת שאת הסדרה הזאת ספציפית אני התחלתי לקרוא והתעניינתי ממש. אז גם אם אתם בדרך כלל לא אוהבים לקרוא ספרים, אתם באמת יכולים ליהנות. ממש עכשיו יצא הספר השישי בסדרה, קוראים לו מבצע לונדון. יש את הספר הראשון של שליחות חשאית, שזה מבצע מנהטן, אחריו מגיע מבצע ברלין, אחרי זה מבצע קהיר, מבצע טורונטו, מבצע טוקיו, ואת מבצע לונדון שאני עכשיו הראיתי לכם. עכשיו אם אתם שואלים את עצמכם איפה אפשר לקנות את הספרים האלה, את הסדרה הזאת יש בכל חנויות הספרים, או למטה בתיאור אני שמתי לכם קישור לקנייה של הספרים האלה, ואני ארגנתי לכם קוד קופון של הנחה. אז באמת חבר'ה, אם לא שמעתם על הסדרה הזאת עד עכשיו, כדאי לכם מהר להתחיל. טוב, יאללה, עדיין ישן, אני באמת מקווה שכן. בוא נלך לבדוק. טוב, כמו שראיתם, אח שלי הקטן ישן. אני מאמין שהוא בכל רגע יקום, יתעורר, יתארגן, יאכל, יתלבש. אחר כך אני צריך לשאול אותו כמה שעות, לבדוק מתי הוא יוצא לבית ספר. אפילו שלדעתי אני לא אעקוב אחריו בבית ספר, כי תכלס אין לי מה לעשות שם, אין לי מה סתם ללכת לבית ספר שלו ולראות אותו משחק עם חברים שלו. גם לא נראה לי זה כל כך חוקי לצלם אותו מחוץ לבית ספר, אז תכף נראה מה הוא יעשה. אייל, מתי אתה הולך לבית ספר? באיזשהו דקות. באיזה שעה? 8 כאילו? כן, תגיד לי לפני שאתה הולך, טוב? למה? סתם, פשוט תגיד לי, אני צריך לבדוק משהו, אני מצלם היום סרטון ובאים כמה אנשים. טוב. טוב, עכשיו השעה 8, אייל אמר לי שב8 בערך הוא אמור לצאת, אפילו שעוד לא אמר לי, יש מצב שהוא יצא ולא שמתי לב, אני מקווה שהוא יגיע בכל רגע, ואחרי זה נראה אותו כבר מתחיל ללכת לבית ספר, ושם באמת המעקב מתחיל. יואו, אני הולך. אתה הולך? כן. טוב, ביי. ביי. טוב, עכשיו אנחנו מתחילים. טוב, תקשיבו, הנה הוא הולך, אז הוא לא יסתכל עליי מהחלון. כמו שאמרתי, אין לי מה לצלם אותו כל כך בבית ספר. כשהוא יחזור מבית ספר, המעקב האמיתי מתחיל. טוב, תקשיבו, אני עכשיו בדרך לבית ספר של אח שלי הקטן, השעה עכשיו כבר 1:51, 1:50 כבר עכשיו, והוא עומד לסיים את הבית ספר ממש עוד כמה דקות, אז אני רוצה לראות מה קורה. הוא אמור לצאת משם. יש פה קצת שיפוצים, ואני מפחד עכשיו שמלא ילדים יתנפלו עליי, אז יש לי קצת לחכות, אני אחכה לו ואני מקווה למצוא אותו. טוב, הוא יצא. טוב, נראה לי שהוא יצא.
טוב, נראה לי שנדפקתי, הוא חוזר הביתה, אני סתם הלכתי עד לבית ספר שלו ברגל, עכשיו אני צריך לחזור, ואני מקווה שהוא לא יגיע לפניי, אם כן, אז זה די בעיה. טוב, אני הגעתי עכשיו הביתה, אני שומע את הטלוויזיה פועלת, כנראה שאייל שומע הטלוויזיה, אני באמת לא רוצה שהוא ישמע אותי שאני פה, אני לא רוצה שהוא יראה אותי, אני רוצה לראות באמת מה הוא עושה, מה הוא רואה. את אייל ההורים שלי לקחו, אותי לא, הייתי צריך לחזור ברגל וללכת ברגל, אז ממש נדפקתי. בואו נראה מה הוא עושה עכשיו. זה לי הרעותים שלי, איך זה קרה? היי חבר'ה, תפנית בעלילה מה שנקרא. אז בואו אני אסביר לכם מה אני בעצם עושה פה. אז אני דיברתי עם פסטיבל אתמול בערב, והוא אמר לי שהולך היום לעשות סרטון על אח שלו, על זה שהוא עוקב אחריו 24 שעות. אני ישבתי בלילה וחשבתי על זה שאני יכול למתוח אותו ובעצם לנקום בשם אח שלו, על המתיחה שעשינו על אייל אח שלו עם הליצנים. קיצור, מה שאני הולך לעשות עכשיו, אז אני הולך עכשיו להתקשר לאח של פסטיבל בתקווה שהוא יענה לי, ואני הולך להגיד לו שפסטיבל עושה עליו סרטון שהוא עוקב אחריו 24 שעות. אני מאוד מקווה שהוא יזרום איתי על הרעיון, אבל אני רוצה שנעשה דברים הזויים כל היום הזה כדי שפסטיבל יהיה בשוק ממה שאח שלו עושה במשך 24 שעות. אנחנו הולכים לעשות דברים באמת הזויים לגמרי, דברים שבאמת ילד בגיל של אח של פסטיבל לא עושה, ואני מקווה שהוא יראה את הכל והוא ישתגע לגמרי. אז אני הולך עכשיו להתקשר לאח של פסטיבל אייל, ואני מקווה מאוד שהוא יזרום איתי על המתיחה, כי באמת זה יכול להיות פסיכי לגמרי. טוב, אז חבר'ה, אני הולך עכשיו לנסות להתקשר אליו. טוב חבר'ה, זה מתקשר. היי, זה סם, אתה זוכר אותי? כן, נראה לי. טוב, תקשיב, אייל, אני צריך להגיד לך משהו, אוקיי? תזרום איתי שנייה. טוב. פסטיבל, אח שלך, הוא עושה עליך עכשיו, נראה לי, סרטון, סבבה? אתה לא מודע לזה? הוא עושה עליך עכשיו סרטון שהוא עוקב אחריך 24 שעות. מה? תקשיב, אני יודע שזה נשמע מוזר, אבל הוא דיבר איתי אתמול שהוא הולך לעשות עליך עכשיו ריגול של 24 שעות בשביל סרטון ליוטיוב שלו. אני יודע, זה מוזר ממש, אבל אני צריך שתזרום איתי, סבבה? אם אתה רוצה, אפשר להחזיר לו בנקמה אמיתית ולמתוח אותו ולעשות עליו טוויסט בעלילה על מה שהוא עושה בסרטון, ובעצם למתוח אותו בסוף. אתה זורם? הוא מדבר עם מישהו בטלפון. טוב, כן. אוקיי, תקשיב. אז אני בערך עוד איזה 20 דקות אצלך. אני אהיה ליד הבית שלך, ופשוט תבוא, ניסע, והוא יעקוב אחרינו, אתה תראה את זה. סתם, לא יודע, סתם לקנות איזה משהו במכולת, אני לא יודע, פשוט נראה. אוקיי, סבבה. טוב, אז אני עוד 20 דקות אצלך. פשוט תתנהג כרגיל, אל תראה את זה שאתה יודע את זה, סבבה? טוב. אוקיי, סבבה. מצוין. יאללה. ביי. אוקיי, תקשיבו. הילד בשוק, אני לא יודע, הוא לא מודע בכלל למה שקורה, הוא נראה לי לא מבין עד עכשיו על מה דיברתי. אנחנו הולכים לשגע את פסטיבל, באמת לקנות דברים הזויים, והוא יחשוב שהוא עדיין עושה את הסרטון הזה כאילו אח שלו עושה את זה כל יום רגיל. טוב, תקשיבו, נכנסתי לחדר כדי שאח שלו ישמע אותי, הוא דיבר עכשיו עם מישהו מוזר, ולפי מה שהבנתי, הוא עומד ללכת עכשיו עם מישהו לאנשהו. אין לי מושג עם מי, אין לי מושג מתי, אני לא צוחק איתכם, וזה הזוי ואין לי מושג מה קורה פה. מתקשרים אליו עוד פעם. בסדר, אתה יכול לצאת. מה, אתה פה? כן, אני פה. תנסה לעשות את זה כמה שפחות חשוד. ביי. טוב, יאללה, ביי. נשבע לכם, אני לא צוחק איתכם, זה היה נראה כמו אוטו של סם. אני באמת לא מבין מה קורה פה, יש מצב שהם עושים עליהם מתיחה, אני לא צוחק. טוב, תקשיבו, אין לי מושג לאן אייל הלך, אבל אני בדקתי באפליקציית מעקב שיש לי בטלפון, קוראים לה Find מהאייפון. אני בטוח שאתם מכירים אותה, ככה היא נראית. אז אני הולך עכשיו ללכת לשם ברגל, בגלל שאין לי מכונית ואני לא יכול עכשיו לנסוע, אני חייב ללכת לשם ברגל. אם הם ייסעו רחוק, אני צריך לקחת אפילו מוניות. אז כן, עכשיו אני הולך להגיע אליהם. כמו שאני רואה עכשיו, הוא נמצא ליד הצרכניה של היישוב. גם במבצע לונדון, הגיבורים של הסיפור עוקבים רק רגלית ובמוניות, כי הם לא יכולים לעקוב אחרת. אבל את האמת שבגלל שקראתי את הסדרה הזאת, יש לי כמה טכניקות לעקוב אחרי אח שלי הקטן, כמו האפליקציית מעקב הזאת. כמו שאתם רואים, זה לא כל כך מדויק פה, אבל אני ממש קרוב לאייל עכשיו. אני ממש מטר ממנו.
הוא עכשיו כנראה פה בצחניה. יש לנו פה צחניה ואני מחכה פה כבר כמה דקות. אני לא יודע מה יש לו לקנות פה כבר. אין לי מה לעשות, פשוט יש לי לחכות. הוא יוצא. מה זה? הוא נראה לי החזיק שישיית בירות עכשיו, אני לא צוחק איתכם, אין לי מושג איך הוא קנה את זה. אני לא צוחק, זה נראה לי היה שישיית בירות. עבר כבר רבע שעה ועכשיו אני קלטתי שאייל נסע מהאזור שלנו עד לנתניה. זה אוטו בדיוק כמו של סם קלובסקי, שזה הזוי. מה שכן, אני לא בטוח שזה הוא, כי זה מזדה 3, זה יחסית נפוץ. אני באמת בהתלבטות להתקשר לסם, אני לא יודע אם מנסים למתוח אותי או משהו כזה, אני באמת לא מבין מה הולך פה. לאח שלי ב4:30 אמור להיות חוג היום, אז אני לא מבין למה שהוא ייסע, אז זה די מוזר. בקיצור, אני צריך לנסוע עכשיו לנתניה עם מונית, כי אני לא יכול לנסוע לבד, אני חייב לקחת מונית ואני צריך לראות מה יהיה. אתה יכול לקחת אותי למקום הזה, שפה? למה לא? כן? בטח. יאללה. טוב, אני הגעתי פה לקניון, אני לא רואה את אייל, אני מחפש אותו. אני גם אין לי מושג מה הוא יעשה פה עכשיו בקניון. מה הוא יכול לקנות? אין לו כסף, הוא בכיתה A סך הכל. גם ראיתי אותו קונה בירות, אשכרה ראיתי אותו קונה בירות. אני צריך לבדוק מה זה היה, ואני מתחיל לחפש אותו עכשיו. טוב, תקשיבו, אני כבר 20 דקות מסתובב בקניון ואני לא מוצא אותו, ואני די בטוח שאני ראיתי אותו עכשיו בחנות כאן. אני די בטוח שראיתי אותו באורבן אאוטפיטר. אני באמת לא יודע, אני צריך לחכות לו פה בחוץ בלי שהוא יראה אותי. טוב, הוא יוצא, לדעתי הוא יוצא, תקשיבו. היה לו עכשיו מלא שקיות, אין לי מושג איך יש לו כסף בכלל לקנות את הדברים האלה, אני באמת בשוק, אני לא מבין מה קורה פה. טוב, הוא הולך לכיוון היציאה, אני צריך לעקוב אחריו, לראות מה קורה, אני באמת בשוק, אני לא מבין מה קורה פה. אני די בטוח שאיבדתי אותו, זה הזוי לגמרי, אני לא צוחק איתכם. אני ראיתי את האוטו של סם, אני חושב שזה באמת אוטו של סם, אני חייב להתקשר אליו, אני לא מבין מה קורה פה. אני חושב שאייל משרת של מישהו, לא צוחק. הוא קונה מלא בגדים, לבד, הוא הולך לבד, כאילו מישהו מסיע אותו, אבל הוא קונה את הבגדים. אני חייב לבדוק, אם מתקשר ל-20 רגע. אני רוצה לראות מה הולך עם זה הוא בכלל, באמת. בואו נראה אם זה הוא. יש מצב שהם מותחים אותי. אני אתמול דיברתי עם סם על זה דווקא. וואלה, יש מצב שהם מותחים אותי, אני לא צוחק. אתה מצלם את זה? כן. טוב, אוקיי, בעיה. יואב מתקשר לפסטיבל, מתקשר אליי. אני אענה לו עכשיו. אני מאוד מקווה שהוא לא חושד, כי אם כן, זאת תהיה בעיה. הלו. מה קורה, אחי? בסדר, מה איתך? תגיד איפה אתה? עכשיו אני, את האמת, בדיוק נוסע לתל אביב, יש לי איזה פגישה. באיזה פגישה? סתם איזה משהו בסוכנות. לא יודע, רוצים לדבר איתי שם. טוב, באיזה שעה אתה חוזר? תשמע, אני לא יודע, אין לי מושג. למה? מה יש? לא יודע, יש לי משהו, זוכר שאמרתי לך אתמול על מה שיש ליעל, אח שלי? נו. זה משהו הזוי, אחי, אני רואה אותו נוסע עם אוטו שאני לא מכיר, נשבע לך, עם אוטו שאני לא מכיר, שפול כמו שלך, לנתניה, נוסעת לנתניה. מה זאת אומרת? לא הבנתי, מה? אוטו מזדה 3 בדיוק כמו שלך, מה זה בדיוק? מזדה 3, אני לא הבנתי אם היא שחורה או כחולה, זה נראה ממש כמו שלך, אחי. זה לא אתה לא איתו עכשיו? מה? אחי, אני עכשיו בכביש המהיר לתל אביב, מה יש לך? אני נשבע לך את הדבר הכי עצמי שראיתי, אני רואה אותו הולך עם שקיות, תקשיב, מלא שקיות בקניון, אין לו כסף, אין לו שקל עליו. אחי, אין לי מושג. תשמע, אולי תבדוק, אולי זה חבר שלו משהו? תקשיב, אם אתה מותח אותי, אני הורג אותך. אחי, על מה אתה מדבר? מה יש לך? אני עכשיו בתל אביב. איך אני בכלל יכול להיות קשור לזה? אני אמרתי לך אתמול על זה, זה בטוח לא אותמתי? תשמע, אין לי מושג על מה אתה מדבר, אני עוד מעט מגיע למקום, אז אני צריך לנתק. תשמע, אני בנתניה, בקניון עיר ימים בנתניה, אין לי מושג איך הגעתי לפה, אחי. אחי, זה... אני עכשיו ראיתי אותו הולך מהתחניה של האזור, אחי, עם שקית בירות. מה? שקית בירות, ילד בכיתה A. מה? למה? למה ש... מה? אני לא יודע אם זה הבירות, אבל זה היה נראה בקבוקים מתכרוכים. תשמע, אחי, הכל טוב, אני מדבר, אין לי מושג מה אני עושה, באמת, לא תורד, זה היה מחטא אז תקשיב, אז... אני רוצה להתקשר אליו, אבל אני לא רוצה להרוס את זה, הוא יגיד איך אתה יודע שאני פה, ואז אני אדפוק את הכל, אתה מבין? אז אחי, תבדוק מי זה באמת אחי ברשת, ולא יודע. לא, אני איבדתי אותו אחי, אני צריך לבדוק עכשיו, אני עוקב אחריו דרך הפיינד מהאייפון אחי. תקשיבו, אני צריך עכשיו לקחת מונית חזרה לבית שלי, אני לא יודע מה אני עכשיו הולך לעשות. אני לא מאמין! הוא נראה לי יודע, אני מפחד. תקשיב, אני מציע שאם הוא מתקשר,
אל תענה לו, סבבה? אל תענה לו, פשוט תתעלם ממנו. כרגע אנחנו לא קרובים אליו, אז הוא לא יודע באמת איפה אנחנו. אז כאילו, אני מקווה מאוד שהוא עדיין בתוך הקניון. אוי לא, מה, הוא מתקשר אליך? כן. הוא מתקשר? אל תענה, אל תענה. לא, לא, לא. אל תענה, אל תענה. נמתק? לא, לא, לא. לא. הוא ניתק? טוב, טוב, אל תענה לו. טוב, תקשיבו, אני פה במונית ואני רואה שהוא מתחיל להתקדם לכיוון הבית. אני מקווה מאוד שהוא יגיע הביתה, ואם לא, אני באמת זה מרגיש לי קצת מסוכן ואני אתקשר אליו. אז אני הולך עכשיו להתמקם פה איפשהו, אני אמצא איזה מחבור, אני אחכה לו עד שהוא יגיע. עכשיו, מה שחשבתי, אם פסטיבי יעקב אחרי אח שלו, אייל, אז אני פשוט אקח ביצה ואני אחזיר לו על מה שהוא עשה לי בסרטון שלו לפני כמה שבועות. אז זה הולך להיות באמת נקמה מתוקה, וכמובן שאתה גם נוקם בו. יאללה, אז בוא נתמקם, מקווה שזה עבוד. תגיד, איפה אתה איתה למשל, כאילו כל היום? אני יצאתי מהבית, אני הקפתי אחריך מהבוקר, עשיתי ולוג שלם יד של יותר אחריך. הייתי פה, מה אני ראיתי אותך בתכונית שחורה. הייתי כאן. לא לא יצאתי מהבית היום, לא יצאתי. אני ראיתי, תקשיב טוב, אני כל היום, אני הקפתי. לא! אתם מתחתם אותי? אחי, נמתחת. אני ארוג אותך, אתה רצת לי את כל הספה. אחי. אתם כל היום הזה מתחתם אותי? תקשיב. אני לא מאמין, נשבע לך, אני חשדתי בך, אחי. אחי. אני חשדתי בך, יש לי עכשיו ביצה לראש. מה הקשר ביצה? למה זה מגיע לי? למה לא? תקשיב טוב, אני יותר בחיים לא מספר לך שאני עושה מתיחה. נשבע לך, אחי? כל היום אני הייתי בשוק, ראיתי את אח שלי הקטן, ואתה אחד, לא הבנתי מה קרה. רגע. חכה, איך כאן, רגע, לא, חכה. מה יש לך? מה אתה בתסביר? איך הוא קנה ביר? למה אתה בתסביר? ראיתי אותו יוצא עם שקית של ביר. נו, זה היה בירות שחורות רגילות, שום דבר לא קרה, אחי. מה אתה צוחק, יא חרא? מה אתה צוחק? זה מצחיק. אתה זרמת איתו? מתי תכננתם את החרא הזה? אמרת לי אני אמרתי לך אתמול- את זה אתמול בערב, איך הספקת להגיד? תקשיב, אמרת לי אתמול שאתה הולך לעשות את זה, אז אני מהר חשבתי על כל הדברים האלה. התקשרתי אליו היום בצהריים והוא זרם איתי פשוט. מתי הספקת? אני בבוקר כבר, ב7:30 בבוקר כבר עקבתי אחריו. מאיפה הוא קנה את כל הציוד אני הבאתי את הסקריות האלה מהבית. תסתכל מהבית. כן, אחי, מה? איזה דפוק אני, יואו. איזה לחץ נכנסת, ואני רואה אותך על הר הקניון, אחי, עוקב עכשיו אחרינו. אנחנו ניקינו עכשיו את הסבא, הדבר היחיד שבאתי זה הכתם, אמרתי רגע כתם, ובאותו זמן הולך לי, שכחת מזה שאני- כל היום הזה בכלל, זה היה בדיחה, נשבע אתה מת אבל, לא זורק איתך, זה כבר בדיחה שנייה ברציפות שאתה עושה עליי, הפעם אתה באמת מת אחי. איך נכון, טוב. קאט, בקרוב הולך להיות עליך משהו, תשמע, נשבע שאתה מת. בכל מקרה חבר'ה, זה הוולוג ליום. אם נהנתם, אל תשכחו להירשם לערוץ, תלחצו על הכפתור האדום למטה שרשום עליו יירשם כמנוי פעם אחת ותהפכו אותו לאפור שרשום עליו רשום כמנוי. על הדרך תלחצו על הפעמון ועל כפתור הלייק. ודרך אגב, פתחתי ערוץ חדש, יש לינק למטה בתיאור, בבקשה תירשמו, אני הולך לעלות שם מלא תוכן מטורף. לכו תעקבו אחרי האינסטגרם שלי יואב דגני, אחרי האינסטגרם של סם קלובסקי ואחרי הערוץ שלו, ואחרי האינסטגרם של אייל דגני. וחבר'ה, לפני שאנחנו מסיימים את הוולוג, אני רציתי להגיד לכם שאני באמת ממליץ על שליחות חשאית, ובמיוחד על מבצע לונדון. אני באמת אהבתי את הספר הזה, לכו לקנות, יש לינק למטה בתיאור של הסרטון הזה לקנות את אחד מהספרים או את כולם עם הקוד קופון. אני הייתי פסטיבי חבר'ה, ואנחנו נתראה בוולוג הבא.